אז ערב טוב, ברוכים הבאים. הנושא של היום, איך שככה הגדרנו אותו, זה הורות ורווחה רגשית. ה- הערב הזה נולד בעקבות חגיגות 20 שנה למכון, אה, ככה הבינלאומי, שמכון נופלד ייסד, דוקטור נופלד ייסד בקנדה, וכחלק מהרעיונות שלהם שחגיגות 20 שנה, היה להם רעיון של לעשות 20 מצגות ב-20 שפות שונות ברחבי העולם, כי זה באמת קצת מייצג את ההיקף שהמכון הגיע אליו ב-20 שנים האחרונות, והנושא שבחרו זה סביב הנושא של בריאות ורווחה רגשית, שזה רלוונטי לכולם, אבל הרגשתי שזה עוד יותר רלוונטי לנו, במיוחד אחרי השנים האחרונות שעברות אלינו פה במדינת ישראל, ומבחינת התזמון, היה נראה לנו מתאים לעשות את זה עכשיו, כשאנחנו לקראת סוף שנת הלימודים, לפני החופש הגדול, בתוך תקופה כזו של יש שגרה, אין שגרה, יש ודאות, אין ודאות, איזשהו תהליך מתמשך שאנחנו כולנו נתונים בו, ודווקא בתוך ההקשר הזה, זה היה נראה שהחומר הזה הוא עוד יותר משמעותי ורלוונטי לכולנו. אז אנחנו בערך שעה שאני אציג את החומרים, ואחר כך נשאיר זמן לשאלות ודיונים. יש לכם שאלות תוך כדי, מוזמנים כמובן לכתוב בצ'אט, מה שאני לא אתייחס תוך כדי, אני אתייחס בסוף בזמן שישאר לנו. אני אשתף את המצגת. עכשיו, אחד הדברים שקצת התלבטתי לגביהם, כשבחרנו את הנושא, זה כן, כאן זה המפתחות לבריאות ורווחה רגשית, אבל הגדרנו את זה הורות ורווחה רגשית. והתלבטתי אם זה פרדוקסלי קצת. האם הורות ורווחה רגשית באים ביחד? אני שומעת הרבה על השחיקה ההורית, בטח ובטח בתקופות שכאלו, אבל אני חושבת שכן, חד משמעית, הורות מובילה גם לרווחה רגשית, כמובן שבהקשר של הילדים זה מוביל לרווחה רגשית שלהם, ולפני כמה ימים ככה ישבתי באירועים, עוד אחד מאירועים של סוף שנה, וישבה לידי חברה ושכנה, ודיברנו על כל מיני דברים שבתקופה האחרונה, והיא אמרה לי משהו כמו, איזה מזל שיש לי ילדים, אחרת כבר מזמן כנראה שהייתי מאבדת את זה. זה מאוד חיזק את התחושה של השגרה והצרכים של הילדים. אנחנו קודם כל ניגשים לכאן, ומי שמגיע לכאן, ודאי שהוא מתעניין בבריאות ורווחה רגשית של הילדים. ובסוף אנחנו רוצים להיות המענה בשביל הילדים. אבל אני חושבת שכל ההתבוננות על הילדים מחזירה גם אותנו למקום שבו אנחנו מוצאים גם את הרווחה הרגשית שלנו בתוך הסיפור הזה, ויש לזה המון המון היבטים, השגרה והרצף והתפקיד וכל מיני דברים שאנחנו יודעים היום שהם משמעותיים בשביל הרווחה הרגשית, בטח ובטח מערכות יחסים ותחושת הביחד שהם טובים גם לנו, כמו שהם טובים לילדים שלנו. אז אנחנו היום נדבר בעיקר על הילדים, אבל אני חושבת שהיינו מדברים על הורות ורווחה רגשית בהקשר של הרווחה הרגשית של ההורות, לא היינו משנים יותר מדי במצגת, לא היינו משנים יותר מדי בתכנים, אבל הם רלוונטיים גם לנו. וזה משהו שהוא פשוט להחזיק בראש, כי אני חושבת שזה מעניין להסתכל על זה משתי נקודות המבט. ועוד משהו שאני חושבת שהוא חשוב, באופן כללי, בהקשר של הורות, כשמדברים על הורות היום, וזה נכון גם לכובע המקצועי, לכובע הטיפולי, לכובע של המורה, לכובע של היועץ, אני חושבת של כל החלקים האלה, יש היום איזושהי מגמה של למידה שהיא בריאה וטובה, שהיא מייצרת גם הרבה עשייה, ולפעמים גם בעלה שצריך לעשות דברים נכון. והרבה פעמים כשאני נתקלת באנשים שאפילו נחשפו לחומרים של נופלד, ואני אפילו זוכרת את עצמי נחשפת אליהם לראשונה, העמדה הזו של אז מה אני עושה? היא עמדה מאוד דומיננטית, שמצד אחד היא מסמנת הרבה את האחריות ואת האכפתיות ואת הדאגה, וזה חשוב, אבל היא גם עלולה להיות מסוכנת, כי מה לעשות שם אותנו בעמדה של בעלה, בעמדה של להספיק, בעמדה של לעשות את הדברים נכון, וזה לא עמדה
שאנחנו רוצים להיות בה בסופו של דבר. אנחנו נראה היום יותר ויותר דווקא את העמדה של להיות הוא יותר חשוב מלעשות. ואנחנו, כאן אני חושבת שאם הייתי רוצה שתצאו ממשהו מהערב הזה, או אם אתם צופים בזה בהמשך, אחרי הצפייה בתוכן הזה, כך קצת לשבת אחורנית, ואולי להתבונן לא רק למה אתם יכולים לעשות אחרת, אלא מה אתם כבר עושים. כי אני חושבת שהיום יש המון מודעות לצרכים של ילדים, אני חושבת שיותר ויותר מודעים למוקד של הבריאות והרווחה הרגשית, בניגוד למשהו שהוא, כן, העולם המערבי נמצא באיזשהו מרדף אחרי האושר, באלף. ואני חושבת שהיום אנחנו יותר ויותר מבינים כאן במדינה הקטנה שלנו את החשיבות של בריאות ורווחה רגשית, ושזה לא אותו דבר כמו להיות מאושר, ואני חושבת שהמודעות הזו היא חשובה, ואני חושבת שיש הרבה דברים שאנחנו עושים ברמה הכללית, ברמה של אומה, שהם מאוד מאוד טובים לבריאות ורווחה רגשית של הילדים שלנו, ויש המון דברים שלמדנו לעשות אותם יותר ויותר בשנים האחרונות, ששמנו להם דגש יותר ויותר, אני רואה את זה בשדה החינוכי, אני רואה את זה בשדה הטיפולי, גם בשדה ההורי, שיש יותר ויותר מודעות לדברים החשובים והמשמעותיים בשביל הילדים, ומעבר למה אפשר לשכלל, שזה תמיד נחמד, אני חושבת שחשוב גם לתת דגש על מה אנחנו כבר עושים, ולזהות את הנקודות האלו, כדי שנוכל לעשות את מה שאנחנו כבר עושים בצורה שהיא יותר מדויקת, וגם לאפשר לעצמנו קצת לנוח בתוך המרחב הזה של מה אנחנו כבר עושים. כי המקום של מה עוד לעשות, הוא מקום שהוא עלול לעורר הרבה בעלה, וזה לאו דווקא המקום שאנחנו רוצים להיות בו, בכובע ההורי, בכובע, וגם בכובע המקצועי. אז בהקשר הזה, זה בעצם משנה את השאלה למה אני צריך לעשות, או מה אני צריכה לעשות בשביל הילדים, למה אנחנו צריכים להיות עבורם. והשוק, ההורות היום הוא מוצף במה לעשות, וטיפים, והמלצות, ואני חושבת שעוד יותר עם כל המצוקות שיש בשנים האחרונות, בעקבות המלחמה, בעקבות ההתמודדויות, ויש לא מעט התמודדויות, כן, לא צריך להסתכל רחוק כדי לראות ממש מקרוב את ההתמודדויות עם מילואים ארוכים, עם מצב מלחמתי שהוא שוחק, עם בהלה וחרדה מסביב בכל פינה, יש לא מעט התמודדויות, ועוד יותר זה מעצים את מה לעשות, וכאן אנחנו רוצים להשתמש בידע שיש לנו כדי להיות בעמדה שדווקא אומרת מה לא צריך. אנחנו לא צריכים לדעת את כל התשובות בשביל מה נכון עבור הילדים שלנו. גם אין בהכרח תמיד תשובות נכונות ולא נכונות, אם זה תלוי בילד, תלוי סיטואציה, תלוי הורה, אז אנחנו לא צריכים לדעת את כל התשובות, וגם אנחנו לא צריכים לספק את כל התשובות לילדים, אני חושבת שעוד יותר בעולם הדיגיטלי, בטח עם האינטרנט, עוד יותר עם AI, פעם ההורה היה בעל הידע, היום אני חושבת שאנחנו כבר כולם מבינים שאנחנו הרבה פעמים לא בעל הידע, הרבה פעמים הילדים הם אלה שעוזרים לנו עם מה שאנחנו רוצים וצריכים לעשות, וזה בסדר, אנחנו לא צריכים לספק את כל התשובות עבורם, ולכן זה יותר איזושהי עמדה מסוימת של להיות בה, של מי אני עבור הילד, מה הילד זקוק ממני כדי להרגיש את הביטחון שמוליד בריאות ורווחה רגשית אצלו. ובהקשר הזה אני חושבת שקודם כל המודעות לעובדה שיש ערך למקום שלי כהורה, באמת מה אני צריכה להיות, ולא מה הילד שלי צריך מהמורה שלו, מה הילד שלי צריך מהאיש טיפול שיטפל בו, מה הילד שלי צריך מהחוגים שמסביבו, איזה חפצים הוא צריך, אלא באמת מה אני צריך להיות עבורה, ואם לא אני, אז יהיה מישהו אחר. וקודם כל המודעות הזו, אנחנו כהורים צריכים קודם כל להיות משהו עבור הילדים שלנו, כי רק זה יכול להוליד עבורם בריאות ורווחה רגשית אמיתית ועמוקה. ואם אנחנו לא נמצאים שם כדי למלא את החסר הזה, הם יחפשו מענה במקום אחר, במקום חיובי, זה יכול להיות אדם שקרוב אליהם, שידאג להם, יטפל בהם. לפעמים זה קבוצת השווים, שזה מקום שהוא פחות מוצלח, שימלא את החסר של מקום הורי, לפעמים זה מבוגר אחר שלא בהכרח ידע לדאוג או יחפש לדאוג לצרכים של הילדים, אלא מקום שהוא אפילו יכול להביא למקום שסיכון עבורם. אז המודעות הזו שקודם כל אנחנו ההורים צריכים לספק עבורם משהו, ומשהו שאף אחד אחר לא יכול לספק להם, וזה לא משהו שאני צריכה לעשות אלא להיות, זה העמדה הראשונה שאנחנו בכלל רוצים לגשת למקום הזה.
לגשת למקום ההורי, ומכאן לבדוק אז מה זה הדבר הזה, מה זה העמדה הזו של להיות, ומה הצרכים של הילדים שאנחנו רוצים לתת להם מענה. ויש משהו בללמוד את הדברים האלה, שהוא גם לפעמים אפשר ללכת לאיבוד בתוך זה, אנחנו עושים איזשהו זום אין, כדי להתבונן מקרוב על הצרכים של ילדים. אנחנו רוצים לעשות את הזום אין, כדי ללמוד את זה יותר לעומק, ואחר כך גם לעשות שוב את הזום אאוט, ולראות את המכלול, כדי לא ללכת לאיבוד בתוך כל הפרטים. ויש פה איזשהו טייק, למי שמכיר על הפירמידה של מאסלו, כן, הצרכים הראשונים של ילד, זה גם הדרך כדי להגשים את כל הפוטנציאל של הילד. וזה לא משנה באיזה סביבה הוא גדל, זה לא משנה באיזה מציאות הילד הזה גדל, אלה צרכים ראשוניים שאם הם יקבלו מענה, הוא יצמח. דרך הצמיחה הזו, כמובן הוא ימצא את הבריאות והרווחה הרגשית שהוא זקוק לו. ובמילים אחרות, החלקים האלה, שאנחנו נפרט אותם במפגש שלנו, זה הצוות שלנו כהורים. עכשיו זה מאוד עוזר שיש גם צוות תומך טכני, משפחה מורחבת, עוד אנשים ועוד דמויות, אבל גם ההורה לבד, כשהוא נעזר בצוות הזה, ואנחנו נלמד מה זה אומר הצוות הזה, אלה הכלים, אם תרצו, שהטבע מספק לנו, בשביל לעזור לנו לגדל את הילדים שלנו, אבל הם לא בהכרח יהיו זמינים לנו, אם לא נרתום אותם לטובתנו, כלומר הם שם, הם קיימים שם, הם עוזרים לנו בתהליך גידול הילד, אנחנו צריכים להפעיל אותם, כדי שהם יעזרו לנו לגדל את הילדים שלנו, ולהביא אותם לאן שאנחנו רוצים שהם יגיעו. במילים אחרות, אם נעבור דרך הפירמידה הזו, זה יהיה השביל לבריאות ורווחה רגשית, וזה גם השביל כדי לעזור לילדים שלנו, להגשים את עצמם בצורה מלאה ואופטימלית. מה זה הדברים האלה? וכאן זה איזשהו, דוקטור נופלד מאוד אוהב לדבר בשפה של אנלוגיות, שמשל, הוא בעצם אומר, זה כמו הסוסים שמושכים את העגלה, אם אנחנו מצליחים לרתום את העגלה, את הסוסים לעגלה הזו של הילד, אז הם מפעילים אותנו והם עוזרים לנו לנוע קדימה, אני לא צריכה להפעיל כל כך הרבה כוח, כי הסוסים האלה מפעילים את עיקר הכוח על העגלה, אני בעיקר מחזיקה את המושכות ומכוונת את התנועה של העגלה הזו. אבל ברגע שיש לי את הסוסים האלה, אז הם אלה שמניעים את כל התהליכים. ואני רק נעזרת בהם בשביל להתקדם לאן שאני רוצה להתקדם. וזה נורא חשוב, כי אני חושבת שיש היום המון בלבול סביב מה באמת חשוב. וכשאנחנו מסתכלים על העצות שהורים מקבלים היום, על עצות שלפעמים גם אנשי מקצוע נתונים בהם, של מה לעשות עם הילדים, אנחנו נוטים לחשוב שיש הרבה דברים אחרים שהם אחראים על גידול הילד, לפעמים זה המשימות היומיומיות, פשוטות, שהורים יכולים ללכת לאיבוד בהם, שאנחנו עולים ללכת לאיבוד בהם, מה הילד הזה צריך לעשות במשך היום שלו, לפעמים חושבים שזה לרכוש מיומנויות מסוימות, לפעמים זה השתלבות במסגרת ספציפית, מה קורה בבית ספר, מה קורה בגן ילדים, שזה מה שמכריע, כן, הוא חייב להשתלב בכל מחיר, לפעמים זה התחושה שיש חוויות שילד צריך לעבור אותם או לא לעבור אותם, כדי שהצמיחה שלו תהיה בריאה, הישגים או חוויות של הצלחה שהוא צריך לחוות אותם, כדי שהצמיחה שלו תהיה בריאה, ואז אני צריכה להתעסק הרבה בליצור לו כאלה, או הזדמנויות שאני רוצה לילד שלי, ומה קורה אם ילד גדל בסביבה שיש פחות הזדמנויות, אז הוא יהיה פחות מוצלח, ההורה הזה יהיה הורה פחות טוב, זה לא העניין של ההזדמנויות, גנטיקה, מה קורה אם יש קשיים בגנטיקה, או גנטיקה יותר מורכבת, סוציאליזציה, אם זה העיקר, להפוך את הילד ליצור חברתי, או אם אני צריכה להתעקש על התנהגות מקובלת, ומה קורה אם הילד לא מתנהג באופן שמקובל כרגע, נכון לעכשיו, אם יש לו קושי תפקודי כלשהו, שגורם לו לא להתנהג באופן שבו הייתי רוצה שהוא יתנהג, האם כהורה אני צריכה להתעסק בכל אלה, או האם בכובע של אשת מקצוע, אני צריכה להתעסק בכל אלה, כדי לוודא שהילד הזה גדל נכון, כאן התשובה היא לא, זה מבלבל אותנו, זה ממסך את העבודה העיקרית שלנו, וזה לא שאלה הם לא דברים שהם חשובים במידה מסוימת, אדם במקומם מונח, לא מזלזלת בדברים האלה, אבל זה לא העיקר, ואם אנחנו רוצים להסיר את המיסוך ולחזור חזרה ולהתמקד במה שאנחנו בעצם צריכים, אנחנו רוצים לחשוף את החלקים העיקריים, והחלקים העיקריים זה משהו נדבר עליו היום, שאם אנחנו נצליח לחבור לדברים האלה, דרכם אנחנו נוכל להוביל את הילדים שלנו לאן שאנחנו באמת רוצים שהם יגיעו. וכשאנחנו מדברים
עוד פעם על אנלוגיות, אנחנו נדבר על האנלוגיה של רחם פסיכולוגי. אנחנו ודאי יודעים שעובר זקוק לרחם פיזיולוגי בשביל להפוך להיות ישות נפרדת שיכולה לחיות מחוץ לרחם בצורה בריאה. צמיחה פסיכולוגית היא די דומה. צמיחה פסיכולוגית צריכה להתרחש בהקשר של רחם פסיכולוגי, והרעיון של הצמיחה בתוך הרחם פסיכולוגי הוא להגיע לבגרות עם יכולת לחיות באופן נפרד ועצמאי כישות פסיכולוגית נפרדת מההורים שלי, שיכולה להתקיים בעולם הזה בצורה בריאה ומיטבית. עכשיו, אם מדברים על צמיחה, אז אנחנו יודעים שהיריון לוקח 9 פלוס חודשים. הבשלה פסיכולוגית, צמיחה פסיכולוגית, היא לוקחת די הרבה זמן. אני לוקחת פלוס מינוס 20 שנה, מבחינת הבשלה מוחית, אפילו קצת יותר, בתנאים אופטימליים, כלומר זה לוקח הרבה זמן. והרבה פעמים אני חושבת שאנחנו נוטים לשכוח את החשיבות של התהליך, והזמן שהדבר הזה לוקח, ואחד הדברים שאני חושבת שהוא עוזר לנו להמשיך להיות המענה בשביל הילדים שלנו, זה לזכור כמה זמן שזה לוקח. ולפעמים באים עם ילד שהוא בן 5, 6, 7, 10, 12, 15 ומאוד מאוד מודאגים. ולפעמים יש סיבה לדאגה. אבל כשאנחנו זוכרים שזה לוקח המון שנים כדי לגדול, זה עוזר להחזיק חזק ולהיות רגועים שיש תהליך, והילד מתקדם בכיוון הנכון. וכל עוד אנחנו רואים שהתהליך קיים, אפשר להיות רגועים, ולתת לילד את הזמן שהוא צריך כדי להגיע לאן שהוא צריך. ואני חושבת שהיום דווקא בגלל הרצון המאוד חזק להתערב, באחריות הגדולה, באכפתיות הגדולה, לפעמים אנחנו מתערבים יתר על המידה, ומודאגים יתר על המידה. והיכולת שלנו לזהות את התהליכים של צמיחה, של הבשלה, זה מאפשר לנו להגיד בסדר, הילד הגיע לשם, כן? לא כל מי שעשה איזשהו מעקף בדרך כדי לעקוף קק, או כדי לעקוף דרך משובשת, הלך לאיבוד. לפעמים פשוט ייקח לו יותר זמן כדי להגיע לשם. וכל עוד מתקדמים בכיוון הנכון, אנחנו יכולים להיות רגועים, אנחנו מתקדמים, ולתת לתהליכים את הזמן שלהם. אבל בשביל זה אנחנו צריכים לזהות מה התהליכים, אנחנו צריכים לזהות איך אנחנו יודעים שאנחנו בכיוון הנכון, ובתוך זה מה התפקיד שלנו, מה זה הרחם הפסיכולוגי הזה. קודם כל, הבסיס של התהליך זה שהילד הוא מקושר למבוגרים שאמורים לתת לו מענה. עוד זה שילד נולד על ההורים שלו, עוד זה שילד גדל בבית עם המבוגרים שאחראים עליו, זה לא אומר שההיקשרות אליהם תהיה פעילה. זה לא אומר שבפועל תהיה לנו מערכת יחסים פעילה. ברגע שמערכת היחסים היא פעילה, אז באופן טבעי, המבוגרים שצריכים לגדל אותו, הופכים להיות המענה הטבעי והראוי, באופן אוטומטי. לא צריכים לעשות יותר מדי. כן צריך לוודא שהמערכת יחסים היא פעילה. ברגע שמערכת יחסים היא פעילה, ומבוגר אחרי נותן מענה, אז הצמיחה והרווחה רגשית, הם יהיו ספונטניים עם התנאים מאפשרים. במקביל, הרחם הפסיכולוגי הזה שנוצר מצמצם למינימום השפעות חיצוניות. וההיקשרות, או הרחם הפסיכולוגי הזה, יחזק באופן משמעותי תהליכים פנימיים. כל זה קורה אפילו בלי שאנחנו יודעים להסביר אותו ולשים לב אליו. כלומר, אני לא צריכה כהורה לדעת לתאר את כל התהליכים האלה. אם מערכת היחסים מתקיימת והיא נוצרת, והילד מפתח היקשרות להורה שלו, זו התוצאה. אנחנו נקבל את זה בצורה טבעית. והצמיחה והרווחה הרגשית זה בעיקר תהליכים שקורים מבפנים. זה לא תהליך חיצוני, זה לא משהו שאנחנו רוצים ללמד את הילדים שלנו, זה לא מיומנות שהם צריכים לרכוש אותו, זה לא משהו שצריכים לעבוד עליו מאוד קשה, וגם המעורבות שלנו היא תהיה עקיפה, היא חיונית, בגלל הקשר הזה שאנחנו מדברים עליו, אבל היא לא תהיה ישירה, אנחנו לא צריכים ללמד ילד בצורה ישירה איך להיות עם חוסן, איך להיות עם רווחה רגשית, אלא זה משהו שהוא פועל יוצא מקשר, הוא פועל יוצא מהדבר הזה שנקרא מערכת יחסים, שיוצר רחם פסיכולוגי. ובתוך הדבר הזה, אנחנו רוצים לראות את התהליכים שאנחנו יודעים שהם חלק מהתהליך של הבשלה רגשית. הרחם הזה יש בו כמה מרכיבים. אז המרכיב הראשון זה היקשרות, זה מערכת יחסים, כן? זה הפירמידה, אז זה הבסיס של הפירמידה.
זה התשתית שלנו. החלק השני, שהוא חלק של הרחם הזה, זה היכולת של הילד להרגיש את העולם הרגשי שלו, נדבר על זה הרבה, זה נורא נורא משמעותי בשביל חוסן, בשביל התאוששות רגשית. אנחנו נדבר על מנוחה רגשית, שזה חלק מהרחם הפסיכולוגי שהורים יוצרים עבור הילדים שלהם, וחלק מהפירמידה זה המשחק, שזה פועל יוצא של הדבר הזה, וגם חלק מאוד משמעותי במשוואה שלנו. ארבעת החלקים האלה הם בעצם מה שמהווים רחם פסיכולוגי, והם מאפשרים לילד לקבל הזנה, כן, אם תראו פה מה שמדבר בעצם את חבל הטבור, אם אנחנו מזינים את הילד בתוך הרחם הפסיכולוגי הזה, אז ההזנה היא דרך החלקים האלה, ודרך החלקים האלה הוא הולך ומבשיל, הוא הולך וצומח, ואנחנו רוצים לתאר ולסרטט את החלקים האלה, כי זה מה שנותן לנו את האפשרות לעשות את העבודה ההורית שלנו. ואם אתם פה במסגרת של העבודה המקצועית שלכם, אז אלה הדרכים שבהם אנשי מקצוע עוזרים להורים לעשות את העבודה עם ילדים, וגם עוזרים למבוגרים האחרים שמשמעותיים בחיים של הילדים, גם להמשיך לפתח, להיות חלק מהמשוואה הזו של רחם פסיכולוגי, שהוא יכול כמובן לכלול עוד מבוגרים שהם רוצים לתת מענה לצרכים הרגשיים של ילדים. אז איך היקשרות דואגת לילדים שלנו? כן, אם זה החלק הראשון של הפירמידה, וזה התשתית שלנו, מה היקשרות עושה? יש המון שאפשר לדבר על היקשרות, יש כמה קורסים במכון על היקשרות, אבל שוב, אנחנו רוצים לעשות את הזום אאוט ולראות את המכלול. אז באופן טבעי, היקשרות מפעילה אינסטינקטים של קרבה. כולנו נולדים עם אינסטינקט להישאר קרובים למי שאנחנו מקושרים אליו. תינוקות נולדים עם אינסטינקטים האלה שמופעלים עוד בתוך הרחם, בגלל שהם כל כך חשובים להישרדות. אם מסתכלים על הנטייה של תינוקות, ממש מהרגע שהם נולדים, ליצור קשר עין, אינסטינקט הלפיתה, כל האינסטינקטים אפילו הפיזיולוגיים שלהם, הם מייצרים התחלה של קשר, וזה מאפשר למבוגר לשמור על הילד קרוב אליו. מבחינה פסיכולוגית זה נותן לילד תחושה של בית ובסיס בטוח. הבונדינג הראשוני שמדברים עליו, ההיקשרות של בולבי שהוא מדבר עליו, זה כל על בסיס בטוח, שילד מקבל את התחושה של יש לי עוגן, שאם אני קרוב מבחינה קודם כל פיזית, ואחר כך מבחינה רגשית, כן, הקשר הופך להיות עם הזמן יותר ויותר מופשט, אז אני בטוח, יש לי עוגן יציב, שממנו אני יכול לצאת החוצה לעולם. ההיקשרות מספקת לילד מודל לחיקוי, ילדים לומדים דרך דוגמה אישית, אבל הם יחכו, הם ייקחו דוגמה אישית רק ממי שהם מקושרים אליו, ממי שיש לו מערכת יחסים פעילה איתו. זה הופך את המבוגר למה שדוקטור נופרד מגדיר ככוכב צפון, וזה הופך את המבוגר שילד מקושר אליו לאיזשהו מצפן שמכוון את הילד, וזה נותן תחושה של כשאני איתו אני לא אבוד. אם אני לוקחת את זה רגע לחוויות היומיומיות שלנו, כשילדים נמצאים עם ההורים שלהם, או מרגישים מחוברים לעוגן הבטוח שלהם, הם מרגישים בטוחים, גם כשהעולם מסביב לא כל כך מרגיש בטוח. זה מאפשר לילד לקבל הכוונה מההורה שלו, לקבל את הטיפול של ההורה שלו. היום אנחנו יודעים שלא תמיד קל לטפל בילד, יש ילדים שממש הודפים את הטיפול שרוצים לתת להם, הם עוטפים את המענה שהוא רוצה לתת להם, אנחנו זקוקים להפעלה של האינסטינקטים האלה, כדי שהטיפול הטבעי שההורה מעניק לילד שלו יחלחל אליו. זאת אומרת, ההיקשרות של הילד להורים שלו, נותנת כוח למבוגר להזין את הילד, וזה הולך ומזין מערכת יחסים, זה הולך ומזין את ההיקשרות, וזה מאפשר להורה לטפל באופן טבעי בילד שלו, וזה כמובן מאפשר להורה להשפיע עליו בצורה סמויה. דיברנו על הסמוי ולא בצורה ישירה, לא בצורה שהיא ישירות לתוך הפרצוף של ילד, וכשיש היקשרות אז באופן טבעי זה מייצר איזושהי דרך שבה ההורה יכול להשפיע על הילד שלו בצורה סמויה, הילד הולך אחריו כי זה מה שההיקשרות עושה, זה נותן לילד תחושה של שייכות וגם תחושה שהוא משמעותי, האדם מחפש משמעות כל חייו, זה אנחנו יודעים מאוד מהתורה של ויקטור פרנקל, אבל התחושה של בעל משמעות יכול גם לקחת אנשים למקומות של חיפוש משמעות, במקומות שהם לא בריאים או בטוחים בו, ודווקא המקום שבו ילד מוצא משמעות בקרב המשפחה שלו, אצל האנשים שהוא הכי מקושר אליו, זה נותן תחושת משמעות שהיא מזינה אותו בצורה מאוד מאוד מעמיקה,
ומאפשר לו להמשיך ולגלות את עצמו ולחשוף את עצמו ביתר שאת, כדי להשפיע בסופו של דבר בעולם. הקשר הבטוח עם ההורה מאפשר גילוי עצמי מיטבי, כי זה בטוח, אני לא אחשוף את עצמי איפה שזה לא בטוח. חברת השווים, כמה שהיא יכולה להיות נעימה, זה לא מרחב שכל כך בטוח, זה מרחב שבו אני צריכה להוכיח את עצמי, צריכה לראות שאני שווה, צריכה לראות שאני מספיק ראויה לקשר, בטח ובטח בקרבת ילדים צעירים, שהם עדיין לא מספיק בשלים ובוגרים בתגובות שלהם ובהתנהלות הרגשית שלהם. אז הקשר הקרוב להורים מאפשר גילוי עצמי אמיתי, זה מעורר אינסטינקטים של להרגיש אכפתיות, שזה נורא חשוב בשביל הבשלה רגשית אמיתית. אחד הדברים שנדבר עליהם בהמשך זה האובדן אכפתיות, שזה אחד הסימנים של סיכון של ילדים שמאבדים את האכפתיות שלהם, מפתחים את העמדה של הגנתיות של לא אכפת לי, ואנחנו רואים היום יותר ויותר תופעות של בריונות שהם מפרסמים בתקשורת, הם גם היו קודם, חושבת שהיום זה משהו שמפרסמים ומדברים עליו הרבה, וזה חשוב להיות מודעים לזה, הרבה מזה קשור לקושי להרגיש אכפתיות. אם אני לא מרגישה אכפתיות, אז החוסר ויסות והחוסר התנהגות ממותנת של ילדים, זה משהו שיכול להפוך להיות סיכוני מאוד, התנהגות בריונית יושבת על קושי להרגיש אכפתיות, וההיקשרות מייצרת את הרחם לכל המשך הצמיחה של ילדים, אנחנו נראה איך זה קשור אחד לשני, הדברים האלה, איך הבריאות ורווחה רגשית, דרך ההיקשרות בעצם מייצרת את התשתית לכל ההבשלה הרגשית של ילדים. אז כשאנחנו המענה לילד, לא בגלל משהו שאנחנו עושים, אלא פשוט כי אנחנו באים ואומרים, אני אטפל בך, אני אדאג לך, אני זאתי שרוצה לתת לך מענה, אני זאתי שרוצה לעזור לך, קשה לך עם כל טוב, אני פה. זה איזשהו מסר שמחלחל ברמה עמוקה מבחינה רגשית, זה מסר שהוא לפעמים אפילו עוד פעם סמוי ולא דווקא גלוי, אנחנו הופכים להיות המענה של הילד, שהדרך זה שאנחנו מקפידים שהקשר של הילד הראשוני יהיה אלינו כהורים שלהם, לפני שהוא מפתח קשר לדמויות אחרות. ומה שזה עושה, השלב הבא, זה משהו שהוא קריטי להמשך ההבשלה הרגשית. אז כשיש לנו את השלב הראשון של היקשרות, אנחנו יכולים דרך זה להתחיל לגעת בדבר הזה שנקרא להרגיש. אנחנו היום מדברים הרבה על רגש. שפת הרגש היא מאוד מאוד מוכרת, נוטים לנסות ללמד ילדים לדבר על הרגשות שלהם, אבל יש הבדל בין לדבר על רגשות, יש הבדל בין להיות מונע על ידי רגש, יש הבדל בין מופע רגשי, כן טנטרום זה מופע רגשי, התעוררות רגשית, זה להיות מונע על ידי הרגש, לבין היכולת להרגיש את הרגשות שלנו. זה שני דברים שונים שאנחנו צריכים לשים לב אליו, וכשאנחנו מדברים על הרגשה, זו שונה מאשר עוררות רגשית. עוררות רגשית יכולה להיות לא מודעת, שאנחנו בכלל לא שמים לב אליה. הילדים שלנו יכולים להיות עם עוררות רגשית מאוד מאוד גבוהה, עם ניתוק של חוויה רגשית. כלומר, הם לא מודעים למה שהם מרגישים. והטנטרומים של הילדים, ההתנהגויות התוקפניות לפעמים, הבהלה הגדולה שהם לפעמים אנחנו רואים שעוברת אליהם, חוסר שקט שלהם, היום רואים יותר עוררות של טיקים, או כל מיני סימנים של חוסר שקט, או קושי לשמור על קשב, או כל מיני דברים כאלה. יש בכל התנהגויות האלו סימנים של עוררות רגשית גבוהה, כשהם לאו דווקא מחוברים לחוויה רגשית מודעת, שהאדם ער לו, שהאדם מרגיש אותו, ויש חשיבות ליכולת להרגיש את הרגשות שלנו. כשאנחנו מרגישים את הרגשות שלנו, יש פה כל מיני תהליכים שמתרחשים, וגם על זה אפשר לדבר המון. יש עוד פעם קורס שלם במכון רק על רגש, בכל הקורסים מדברים על החשיבות של הרגשות, אז אנחנו רק ניגע בזה, כדי לראות למה הכוונה פה, ואיך זה קשור לנושא הכללי של הברכה רגשית, אבל היכולת להרגיש את הרגשות שלנו, זה מה שעושה אותנו אנושיים. ליונקים, לחיות, יש להם הנאה בעין מבחינה רגשית. יש להם עוררות רגשית, אבל אין להם חוויה רגשית מודעת. והיכולת להרגיש את הרגשות שלנו, זה מה שהופך אותנו באמת באמת לאנושיים. ההרגשות האלו, החוויה הרגשית המודעת, זה מה שמניע את כל תהליכי ההבשלה,
זה משמר תנועה רגשית, וזה מונע התעקות רגשית. בהקשר הזה, אנחנו נדבר בהמשך על החשיבות של התנועה הרגשית, כדי לאפשר התאוששות מסטרס, מדחק, מטראומה, זה נורא נורא משמעותי לנו. זה מאפשר למוח שלנו לקבל איזשהו היזון חוזר על מה קורה בתוכו, ולהפחות להיות עם הזמן ליותר ויותר מודעים. כן, זה נשמע מאוד גבוה, ובצורה פשוטה, כשאני מרגישה שאני דרוכה ואני מודעת לזה, אני יכולה לשאול את עצמי, למה אני דרוכה? מה מפריע לי? מה קורה לי? ודרך זה אני יכולה לשים לב למה קורה בתוכי. לילדים צעירים אין את היכולת לעשות את זה, אבל כשהם הופכים להיות ערים לחוויות הרגשיות שלהם, זה מאפשר להם עם הזמן לפתח את היכולת להיות מודעים למה שעובר אליהם, ולתת שמות לרגשות שלהם, וגם לבקש עזרה כשהם זקוקים לעזרה הזו. זה גם מאפשר לנו לשים לב יותר ויותר למה קורה בתוכם, אבל זה מתחיל במוח שמעביר להם מסר, ומאפשר למוח שלנו להיות מודע לעובדה שקורה בתוכי משהו. לא תמיד המוח מאפשר את האיזון החוזר הזה, ואנחנו נדבר בהמשך הערב על מתי זה קורה. זה סולל את הדרך לקונפליקט פנימי, דיסוננס פנימי, זה אחד המרכיבים המשמעותיים, אחד הרכיבים המשמעותיים של צמיחה, של הבשלה, אז זה משהו שהוא מגיע רק כשאנחנו מרגישים את הרגשות שלנו. זה מאפשר תפקוד אופטימלי ובריאות ורווחה רגשית בהקשר הזה, שזה מאפשר התאוששות, זה מאפשר תנועתיות של עולם הרגש. כן, לפעמים הדרמות הגדולות של ילדים, נורא קשה להתמודד איתם, ילדים שיש להם טנטרומים והתפרצויות רגשיות, אבל תנועה רגשית היא עדיפה על התעקות רגשית, ולכן החדשות הטובות הן שכשיש הרבה דרמה רגשית, גם אם זה קשה לנהל, זה סימן שיש תנועה, וזה מאפשר תפקוד אופטימלי בסופו של דבר, כי זה מביא לנו את האפשרות לעכל ולעבד עם הילד את העולם הרגשי שלו. דרך זה, זה מאפשר לטפח הסתגלות למה שצריך, לא חסר דברים שהילדים שלנו צריכים להסתגל עליהם. הדרך להסתגלות היא דרך החוויות הרגשיות האלו המודעות. זה מאפשר גם איזשהו תוכן להתבוננות פנימית, זה מאפשר את היכולת לשתף בעולם הרגשי, ודרך זה זה מאפשר קרבה רגשית יותר מעמיקה. ובהקשר הזה אני חושבת שהחלקים הכי חשובים לנו בהקשר הזה, זה החלקים האלה של כל ההרגשות שהן קשורות להיקשרות. אם אנחנו מסתכלים על הקשר בין ההרגשה להיקשרות, ילדים צריכים להרגיש סיפוק בסובה, זה לא קל להרגיש סיפוק בסובה, כן, הרבה הורים מתוסכלים שילדים שלהם לא מסוגלים לבטא הכרת תודה או הערכה, לא רואים כמה טוב יש להם, כי זה קשה להרגיש שבע, יש איזשהו קושי, עם משהו מאוד פגיע ולהגיד וואי, נעים לי, זה טוב לי, אבל יש חשיבות של להרגיש שבע כדי להעמיק את ההיקשרות. יש גם צורך להרגיש חסר וריקנות, כי לפעמים ההיקשרות לא מספקת לעומק, לא תמיד ההיקשרות היא מושלמת, ההורים הכי טובים הם לעולם לא מושלמים, ולכן יש צורך גם להיות מסוגלים להרגיש את זה, את הכאב, את הקצת מרמור של אוף למה ככה ואוף למה ככה, והאכזבה וצער, וזה בסדר, זה חלק מהעניין של לקבל את היכולת לחוות עולם רגשי עמוק. ילדים צריכים להרגיש ביטחון, שהקרבה שיש להם היא בטוחה, היא יציבה, זה עוגן בטוח עבורם. דיברנו קצת על אכפתיות, הם צריכים להיות מסוגלים שאכפת לאחרים ממני, אני חשוב לאחרים, ידאגו לי, אבל גם שאכפת לי מאחרים, כן? זה משהו שאחד הדברים שהם הכי ממתנים התנהגות תוקפנית, שאכפת לי ממה שאחר ירגיש, מה שאחר יחווה, אני לא רוצה לפגוע במישהו אחר כי אכפת לי ממנו. צריכים להרגיש את העצב כשאנחנו לא יכולים לקבל את מה שאנחנו רוצים, כן? סיפוק בסובה זה נחמד, אבל לא תמיד זה אפשרי, וכשזה לא אפשרי, הכל בסדר. הילדים שלנו לא אבודים, כי כשהם יכולים לחוות את העצב על מה שהם לא יכולים לקבל, זה הופך להיות משהו שהוא מאפשר להם להגיע גם כן למקום הרגוע, השלב, זה משהו שבסופו של דבר מזין את העולם הרגשי, גם בצורה מספקת ומאפשר בריאות ורווחה רגשית, וצריכים להרגיש את היכולת לחוות הרגשות סותרות, מצד אחד ומצד שני, וצריך בשביל זה הבשלה רגשית, לילדים צעירים אין את המסוגלות הזו, וכשאנחנו מדברים על היקשרות, אלה הכי חשובים. צריכים להרגיש ביטחון במה שיש, צריכים להיות מסוגלים להרגיש סובה,
צריכים להיות מסוגלים שאכפת ממני, אבל גם צריכים להיות מסוגלים להרגיש עצבות, כשזה לא אפשרי להרגיש את כל זה. והנקודה הזו האחרונה, אני חושבת שהיא כל כך משמעותית, ואני חושבת שפחות מדברים על זה. כי כשאנחנו, וזה כל כך חשוב, כשאנחנו רואים רק את שלושת אלה, זה מעורר איזושהי, להתייחס לחוויה ההורית שלי כשאני נחשפתי לחומרים האלה, איזושהי בעלה של, אבל אני לא, לעולם לא עושה את זה מושלם. תמיד אני אפשל מתישהו, ומה יהיה עם הילד שלי? הוא יהיה אבוד, וזה מעורר איזשהו בעלה מאוד לא בריאה, ומרדף מאוד לא בריא כהורה, אחרי משהו שהוא בלתי אפשרי. וכשאנחנו יכולים לעזור לילדים להרגיש את העצבות על מה שאנחנו לא יכולים לתת להם, ולהיות איתם בתוך החוויה של העצבות, זה גם נותן מענה היקשרותי. זה המקום שבו המענה האמפתי, הכתף לבכות עליו, הוא ממלא את הצורך ומספק לילד את מה שהוא זקוק. אז אלה הרגשות הכי משמעותיים שאנחנו רוצים של ילדים שלנו, ובשביל לתת את אלה אנחנו צריכים היקשרות יציבה ופעילה, ילד שיכול לסמוך ולתת אמון במבוגר. וכאן אנחנו מכניסים איזשהו אינסטינקט שנופל מדבר עליו, שהוא נקרא מבוגר אלפא אכפתי. אלפא אכפתי זה מבוגר שהוא מגיע מאיזושהי עמדה של אני רוצה לתת מענה לילד, אני רוצה להיות זה שמעניק לילד, וזה בסך הכל אינסטינקט. זה אינסטינקט של הובלה, שהוא מעורר אצל הילד אינסטינקט של תלות. וזה הריקוד שאנחנו רוצים לראות בין מבוגר לילד. כשאנחנו מדברים על מערכת יחסים שנכונה, אנחנו רוצים מערכת יחסים של הורה שהוא בא ומזין, ומערכת יחסים עם ילד שהוא המקבל, והאינסטינקט של הובלה של מבוגר שהוא פוגש אינסטינקט של ילד שהוא תלותי. ומה שהוא מאפשר להורה זה להוביל את הילד בצורה די טבעית בתוך העולם שלנו. וזה איזשהו ריקוד שהוא נוצר כבר מהרגע שבו הילד נולד, שבו המבוגר לוקח את המענה של אני אספק לך מענה, מה שאתה צריך, לכוון אותך, להגן עליך, לעזור לך, להוביל אותך, לשמור עליך, כן? אתה שלי, אני גם אחראית עליך. מתוך זה אפשר לספק הוראות, אפשר להתחיל את הערכים, אפשר לקבל את תשומת לב שלהם, אפשר להשפיע על ההתנהגות שלהם, אבל זה דרך המקום שבו אכפת לי ממנו ואני רוצה לתת לו מענה ולהיות זה שמספק לו מענה לצרכים שלו. וזה צריך לפגוש ילד שהוא נמצא באיזשהו, גם כן עמדה אינסטינקטיבית של מסתכל על ההורה כמי שנותן לי מענה, ואני בעצם יכול ללכת אחריו כי אני מרגיש שהוא ייתן לי מענה ואני יכול לסמוך עליו. אחת הבעיות, אחד הנזקים שיש היום בעולם המודרני, בעולם ההורות, זה החיפוש כל הזמן אחרי מישהו שיגיד לי מה לעשות כהורה. והמקום הפנימי, כן, הסבתות של פעם שאמרו, לא הבנתי, את הולכת לקורס הורות? לא הבנתי, פשוט אימא שלה, מה הבעיה? זה בדיוק העמדה הזו של, רגע, יש בי מקום פנימי של, אני אימא שלה, ואני אגלה, אני אמצא את הדרך, יש בזה אפילו משהו שהוא קצת יהיר, של אל תגידו לי מה לעשות, אני אמצא את הדרך עם הילד שלי. עכשיו, זה לא נגד ללמוד על הורות, זה לא נגד ללמוד על הצרכים הרגשיים של ילדים, אבל אנחנו לא רוצים שהידיעות או שהטיפים או שההמלצות של האחרים הם מה שיכריעו את האופן שבו אנחנו נפעל. המקום שאנחנו רוצים לעשות זה ללמוד על, כדי להפנים מה שמתיישב על הלב, ולהוביל מהמקום האינסטינקטיבי של קודם כל, אני ההורה של הילד, קודם כל אני אגלה מה הוא צריך ואני אכוון אותו. וזה מאפשר לבוא מול הילדים בעמדה דומיננטית וברורה, של אני אמצא את הדרך. גם אם בפנים, אני לא לגמרי בטוחה בעצמי, אבל הביטחון הזה של, אני אעזור לך, אני פה בשבילך, ואני אמצא את הדרך כדי לגלות מה אתה צריך, זה משהו שהוא מאפשר לילד להרגיש ביטחון, שאני יכול ללכת אחריו בבטחה. וכשההורה מגיע למקום הזה ויכול להיות במקום הזה, אז זה מאפשר לילד להרגיש ביטחון ולקבל ביטחון מלא בעולם הרגשי שלו. עכשיו, המורכבות עם רגשות ועם העולם הרגשי שלנו באופן כללי, זה שהרגשות שלנו, הרגש המודע, ההרגשה, או החוויה הרגשית המודעת, היא חמקמקה מאוד. וההרגשות שלנו הן עדינות ופגיעות, ולפעמים המוח אומר, אתם יודעים מה? זה יותר מדי, אני לא יכול לעשות את זה. זה יותר מדי בשבילי להרגיש, ואני צריך שתגונן עליי. ולכן אני מרים הגנה, ואני לא נותן להרגיש את העולם הרגשי שלי, כי זה יותר מדי.
תחשבו על עצמכם, במיוחד, הרבה פעמים אפשר, בשנים האחרונות בוודאי שהרגשנו מוצפים, וחווים איזשהו ניתוק רגשי של עכשיו אני כבר לא כל כך מרגישה. זה משפר את התפקוד, ונדבר על זה בהמשך עוד קצת למה, אבל לפעמים אנחנו מאבדים את הרגשות שלנו, וכשאנחנו מאבדים את הרגשות שלנו, המרחב ההיקשרותי הוא מה שנותן לילדים שלנו את היכולת לקבל חזרה את הרגשות שלהם. קודם כל, כי ההיקשרות היא מספקת מענה מעולם שהוא פוגעני. הסכנה נשארת בחוץ, כשאנחנו מצליחים לייצר מרחב מוגן רגשי בתוך מערכת יחסים היקשרותית. הילדים מרגישים בטוחים כשהם עם היקשרות בטוחה. כשההיקשרות מייצרת להם תחושת ביטחון, אז הם יכולים לחוות את כל מנעד הרגשות שלהם. הם יכולים לפחד, כי יש מי שיגן עליהם. הם יכולים להיות עצובים, כי יש להם כתף לבכות עליו. הם יכולים להרגיש אכזבה, כשיש מישהו ייתן להם נחמה. ההיקשרות בעצם מספקת מחסה, עד שהיא מאפשרת לרגש להתאושש, מאפשרת לילדים לקבל חזרה את ההרגשות החסומות שלהם. רק לפעמים המוח חוסם את הרגש כדי לשמור על הילד, כי זה כואב מדי, כי זה מציף מדי, כי זה קשה מדי, וכשיש מערכת יחסים היקשרותית, היא מאפשרת לילד לקבל חזרה את הרגש שלהם, וברגע שיש אמון במבוגר, המוח מתחיל לשחרר לאט לאט את העולם הרגשי. האתגר עבור ההורה, שבשלב הזה הילד יכול להפוך להיות מאוד מאוד סוער. זו אחת הסיבות שהתאוששות רגשית לפעמים עוברת דרך הרבה סערות רגשיות. ילד שבוכה יותר, יש ילדים שיש להם יותר טנטרומים, ילדים שפתאום יותר מבועלים, הם לא רוצים לישון לבד בלילה, קשה להם להירדם, הם פתאום לא רוצים ללכת לגן, קשה להם ללכת לבית הספר, יש להם יותר קשיי התנהגות, בגלל הקושי הרגשי שלהם. אנחנו רואים לפעמים יותר סערה רגשית, דווקא כשהרגש מתחיל להפשיר, וכשהרגש מתחיל להפשיר ויש התאוששות רגשית, זה דווקא מגמה בריאה של התאוששות. שוב, האם תמיד לא, לפעמים זה יכול להיות סימן לרגרסיה שצריכה להדאיג אותנו, אבל הרבה פעמים הרגרסיה היא חלק מתהליך התפתחותי בריא, וכשאנחנו ממשיכים לספק לילד מרחב התאוששות, זה יעבור תהליך, והילד יוכל לעבור לשלב הבא, ולהתאושש ממה שקרה לו. ולכן הרעיון הוא, ההיקשרות היציבה בפעילה, היא מה שמייצרת את תחושת ביטחון, ההיקשרות הבטוחה שמאפשרת את ההתאוששות של העולם הרגשי. אז עוד פעם, גם דרך זה אנחנו מטפלים בהיקשרות של הילד, והופכים להיות המענה שהוא זקוק לו, בשביל לקבל את ההתאוששות של העולם הרגשי שלו. העניין של מנוחה רגשית, היא מאוד מאוד משמעותית, להמשך הצמיחה וההבשלה של ילד. כי כשאנחנו מקבלים היקשרות, ומקבלים עולם רגשי בריא, אנחנו בעצם מקבלים כל מיני תפקודים נוספים, שהם קשורים להבשלה רגשית. כשיש לנו מנוחה רגשית, אנחנו בעצם מקבלים צמיחה רגשית. כמו כשיש מנוחה פיזית, אנחנו מקבלים צמיחה פיזית. המנוחה הרגשית מאפשרת לאבד את החוויות, בתוך האני, בתוך החלק, כן, מה עברתי ואיך עברתי ואיך זה משפיע עליי, בתוך מנוחה הרגשית, הצמיחה הרגשית מתרחשת, זה מאפשר להתחדש, כשמדברים היום על צמיחה פוסט-טראומטית, שזה מונח שהרבה משתמשים בו, אנחנו זקוקים לרגעים של איים, אפילו קטנים, של מנוחה רגשית, כדי לקבל את התנועה הזו, זה מאפשר ריפוי ושיקום, זה מאפשר את כל האנרגיה הרגשית, המוטיבציה הרגשית, שממשיכה להזין את הצמיחה, וזה מאפשר איזושהי הפוגה למרחב הפנימי ההישרדותי של קשב ושל רגש, שהוא עסוק בלשרוד, זה נותן הרגש של שקט כדי להתאושש, ואנחנו זקוקים להבשלה, אנחנו זקוקים להבשלה שמגיעה רק דרך מנוחה רגשית. איפה מנוחה רגשית מגיעה? מהיכולת לאבד את החוויות הרגשיות שמגיעות מהיקשרות. היקשרות מובילה למנוחה רגשית, שעוזרת גם לקבל חזרה את הרגשות שלנו. כן? זה איזשהו מעגל שאחד מוביל לשני, שחוזר חזרה ומזין את המעגל. אז מנוחה נובעת מהרגשה של היקשרות, שנובעת מהיקשרות בטוחה, בעמדה תלותית ומבוגר אכפתי,
וההיקשרות מזינה גם כן את המנוחה, ההרגשה מובילה למנוחה, כשאנחנו מתחילים מהמקום של היקשרות, אנחנו מקבלים בעצם את המשך הפירמידה. ובצורה כזו עוד פעם אנחנו רואים איך ההיקשרות של הילד למבוגר הופך להיות מענה דרך הדאגה למנוחה רגשית שממשיך להזין את כל תהליך ההבשלה. והסוף של הפירמידה שלנו, הקצה של הפירמידה שלנו זה המשחק, המשחקיות. אני חושבת שיש היום יותר ויותר בעולם המדעי שמדברים על משחקיות. אני רואה יותר ויותר בתוך מערכת החינוך, כן, אני פסיכולוגית חינוכית, עובדת הרבה בתוך מסגרות, בכל הגילאים, אני רואה יותר ויותר מודעות לחשיבות של משחקיות בתוך תהליכי למידה, וגם כמובן משחקיות בתוך תהליך טיפולי, זה משהו שאנחנו עוד יודעים אותו, מאז וויניקוט זה מדובר, עוד לפני כן, אבל הוא הראשון שדיבר בעולם הטיפולי על משחקיות, ובהקשר הזה המשחק הוא גם כן מטפל ודואג לילד, הוא מה שמזין את תהליכי הצמיחה הרגשיים, זה מספק מרחב בטוח בשביל לתרגל את כל המיומנויות העתידיים שילד זקוק להם, זה מספק מרחב בטוח בשביל להרגיש ולחוות את כל הרגשות שלנו בתוך מרחב משחקי, אפשר לחוות הכל, כי זה לא אמיתי, זה מאפשר לשחרר את הקשב ללכת אחרי תחומי העניין שלו, הוא לא חייב לעשות דברים, אלא זה מה בא לו לעשות, אז בתוך מרחב משחקי זה רותם את הקשב בצורה מאוד פעילה, בתחום העניין של ילדים, זה נותן מרחב בטוח לביטוי של כל האינסטינקטים, כולל אינסטינקטים תוקפניים, כי בתוך מרחב משחקי זה לא מסכן אף אחד, זה מאפשר להפעיל את כל המערכת של פתרון בעיות ומאפשר יצירתיות, כן, המערכת של פתרון בעיות במוח, שזה ממש הבסיס ליצירתיות ולחשיבה גמישה ויצירתית, זה עוזר לשמור ולתרגל את רצון הילד בעולם שבו יש כל כך הרבה דברים שהוא חייב, אז כשרותמים אותו דרך המשחק, אז הוא יכול להרגיש גם את הרצון שלו בתוך זה, זה נותן מרחב ראשוני לכל הרצונות שלו, לכל התחלה של האני שלו, כן, האני הקטן, העצמי הקטן של ילד שהוא הולך ומתפתח, אז מרחב משחקי זה סוג של חממה, שמאפשר לאני הזה להמשיך ולגדול בצורה בטוחה, וזה גם נותן לכל הדחפים ההיקשרותיים איזושהי הפוגה. הדחף ההיקשרותי, אני זקוק להיקשרות, הוא דחף הישרדותי. אני צריך לוודא שיש לי מערכת יחסים, ויש ילדים שהמוח שלהם עסוק כל הזמן, ולוודא שיש להם את מערכת היחסים שהם זקוקים להם, לא כי ההורים לא עושים את החלק שלהם כמו שצריך, אלא כי הם נולדו מאוד רגישים, או כי הם זקוקים נואשות לתחושת ביטחון, בעולם שהוא מאוד מאוד מציף, וכשיש לנו היקשרות בתוך מרחב משחקי, הם מקבלים הפוגה מזה, הקרבה בתוך מרחב משחקי, היא קרבה שהיא מזינה בצורה מאוד מאוד מעמיקה, והיא הודפת את עולם המציאות, היא הודפת את הסיכון, היא הודפת את ההישרדות, כאן כמובן בהקשר של משחקיות, אנחנו מדברים על משחק אמיתי, שיש לו כללים כלשהם, לא להיכנס לזה היום לעומק, אבל המשחק שמדברים עליו, הוא לאו דווקא משחק של משחק לוח עם כללים, למרות שזה גם יכול להיות משחקי, בטח לא משחקי וידאו, אנחנו מדברים על משחק שהוא במרחב שהוא לא אמיתי, כלומר אין לו השלכות בעולם האמיתי, משחק אמיתי הוא משחק שהוא לא עבודה, כלומר התוצאות הן לא העיקר, אלא הדרך היא העיקר, התהליך הוא העיקר, מרחב משחקי הוא מאפשר איזשהו ביטוי של האני בתוך המרחב הזה, איזשהו מרחב שבו אני יכול לחקור מה אני אוהב, מה בא לי, איזשהו מרחב תנועה, שיש בו ביטחון ועוררות פעילה של ילד. אז כשאנחנו נותנים מעטפת, כן, התחלה וסוף, שהוא מאפשר את כל הדברים האלה, אז אנחנו מקבלים איזשהו מרחב של משחק אמיתי, שמאפשר לילד לנוע, ולקבל הפוגה מהאינסטינקטים הישרדותיים שיש לו במוח, ושם ההבשלה מתרחשת באופן מיטבי. אז אם אני חוזרת חזרה לפירמידה, כשיש מנוחה רגשית, באופן ספונטני לחלוטין, אנחנו נקבל משחק אמיתי, נקבל תנועה משחקית. ומה שיפה זה שכשיש משחק, זה גם מספק את המנוחה הנדרשת. אז אם המציאות לא מאפשרת לי מספיק מנוחה, אם אנחנו מכניסים ילדים לתוך מרחב משחקי, או את עצמנו, כן, דיברתי בהתחלה על זה, שבעצם יכולנו גם לדבר על עצמנו, בתוך הסיפור הזה, על ההורות שלנו כהורים, ולאו דווקא על הילדים שלנו, אם אנחנו נכנסים לתוך מרחב משחקי
יכול לעורר גם את המנוחה הנדרשת, שמזינה גם כן עוד משחק. והמשחק גם כן עוזר לנו להרגיש חזרה את הרגשות שלנו. דוגמה נהדרת זה מוזיקה. אם אנחנו נסתכל רגע על עצמנו, אם אנחנו מרגישים איזשהו משהו חוסר שקט, אני חושבת שכולנו יכולים להזדהות עם זה, בטח ובטח אחרי השנים האחרונות, ופתאום שמים איזשהו שיר שמעורר משהו, איזושהי תנועה רגשית, ואנחנו מוצאים את עצמנו, משהו זז בפנים, ומוצאים את התנועה הרגשית הזו, משהו שנוגע לנו בלב, בנשמה, זה מרחב משחקי. מוזיקה זה חלק ממרחב משחקי, זה מחזיר לפעמים חזרה את הרגשות שקצת קפאו לנו, וזה מוביל אותנו למנוחה רגשית, וזה מזין חזרה את המשחק, ומשחק גם כן מעורר היקשרות ומגן על היקשרות. ילדים שקשה להם ליצור קשר, ילדים שהם מאוד מאוד רגישים, והם לא בקלות יוצרים קשר, מתבגרים, שבגלל תהליך חייו של הבריאים שלהם, הם קצת נהיים קוצניים, וקשה להם להיות קרובים כמו שהם היו פעם, לפעמים פשוט לגדול יכול להיות מבהיל, ולייצר איזשהו ריחוק מההורים, מרחב משחקי שהוא יכול להיות הומור, כן? הומור שחור הוא משחקי, קריצה זה משחקי, כל המרחבים המשחקיים האלה הם מעוררים חזרה מערכת יחסים. אז אם אנחנו מתחילים רק ממרחב משחקי, אנחנו יכולים דרך זה לעורר היקשרות, יכולים לעורר את היכולת להרגיש, יכולים לעורר מנוחה, וכמובן אלה מזינים אחד את השני, וזה נהיה איזשהו מעגל קסמים חיובי, שדבר מוביל לדבר. ובעצם המרחב משחקי עוזר לנו להחזיר חזרה את כל העולם הרגשי שהוא מעוכב, כשהוא נתקע, משחק הוא בטוח, אז לא נפגעים. כששתי אחיות משחקות שהן רבות בתוך משחק, הן יכולות לריב בצורה נוראית, ואומרים, מה קורה? אנחנו רק משחקות, הכל בסדר. הן לא נעלבות, כי זה רק משחק, הכל טוב. בתוך המרחב המשחקי, אף אחד לא נעלב ונפגע, כי כשהכללים של משחק נשמרים, הכללים זה הדדיות, זה שאתה שם מרצון, שזה נעים לך, וכשזה נשמר, אז אין פגיעה ברגשות. הרגש יכול לקבל מרחב תנועה מאוד מאוד גדול, ולכן יש יותר סיכוי שאפשר לזהות את הרגש בתוך משחק. כשמקריאים סיפורים לילדים צעירים, אפשר לזהות את הרגש של הדמות בסיפור, שהילד קשה לו להגיד על עצמו, שהוא עצוב. יש ילדים שקשה להם להרגיש שהם עצובים, כי זה חסום להם. אבל יכולים להגיד על הדמות בסיפור שהוא עצוב, שהוא בוכה כי עצוב לו, או משהו כזה. או להיכנס לתוך דמות בהצגה ולשחק את הדמות, זה לא אני, זה הדמות שמציגה. אבל אז מקבלים, כן, דרך זה, את המרחב הרגשי שאנחנו זקוקים לו בשביל לקבל חזרה את כל הרגשות שלנו, וזור למוח שלנו לזהות את העולם הרגשי שלנו. ויותר קל להרגיש את הרגשות כשהם לא כל כך קרובים לחיים האמיתיים. כשמקבלים אותם קצת מרוחקים, זה מאוד מאוד עזר, ולכן יש עולם שלם של ספרות ילדים, שעוזר לילדים לקבל איזושהי הצצה על הרגשות שלהם, דווקא כי זה לא כל כך קרוב, וגם אנחנו יכולים לפעמים להתחבר יותר לרגשות שלנו, כשזה קצת מרוחק מהחיים האמיתיים, שבו אנחנו צריכים לפעמים להיות בעמדה יסודותית כדי לתפקד. אז אם נחזור חזרה לפירמידה שלנו, כן? וזה בעצם הפזמון שאנחנו נחזור על עצמו, משחק נובע מהרגשות של היקשרות שנובעות מהיקשרות בין דת תלותית למבוגר אכפתי. אנחנו זקוקים לכל החלקים האלה כדי שאנחנו נוכל לגדול. הבעיה המשחק זה שהוא לא דורש מקום ומרחב. המציאות דורשת את שלה. בשביל לקבל מרחב למשחק אנחנו צריכים לפנות מקום בתוך המציאות, לפנות מקום בתוך ההתעסקות, בתוך ההיקשרות, צריכים לפנות מקום בתוך כל הגירויים שיש מסביב, מסכים, חברים, חוגים, משימות, דרישות, ציפיות, צריכים לפנות מרחב בתוך כל זה, כדי לתת לילדים את האפשרות לשחק, כי הם זקוקים למשחק הזה בשביל כל תהליכי ההבראה שלהם. אז כשאנחנו מטפלים בהיקשרות של ילד, אנחנו הופכים להיות המענה שהוא זקוק לו, ודרך ההיקשרות אנחנו גם הודפים את כל הדברים האחרים, כדי לאפשר לנו ליצור את המרחב שנדרש בשביל משחק אמיתי. וכאן אנחנו מקבלים את התמונה המלאה של בעצם הילד המשגשג. כשאנחנו מדברים על בריאות ורווחה רגשית, אנחנו בעצם רוצים לדבר על זה. והילד המשגשג הוא ילד שהוא נטוע
בשורשים, יש לו שורשים עמוקים, והשורשים עמוקים מאפשרים הזנה, והזנה היא בעצם מה שמאפשרת צמיחה. וההזנה שלנו, מי שמכיר כבר את המודל של נופלד, יזהה את השורשים של היקשרות. מי שלא מכיר את המודל של נופלד, אז זה איזושהי חשיפה ראשונית, אפשר לדבר על זה כמובן הרבה, אנחנו ניגע בזה באמת רק במשפט. דרך כל החלקים האלה, אלה השורשים שדרך כל אחד ואחד מהם, הורים מזינים את הילדים שלהם, כדי להוביל, כן, דרך הפירמידה, ליכולת להרגיש את הרגשות שדיברנו עליהם, לחוות מנוחה רגשית, ודרך זה בעצם הצמיחה מתרחשת, כשהמשחק הוא השותף בתוך הדבר הזה. והבעיה עם היקשרות, זה שהיא מאוד מאוד הפכפכה. היקשרות זה אינסטינקט הישרדותי, ולא תמיד יש הרבה היגיון במענים היקשרותיים שהילד מאמץ לעצמו. לפעמים הורה נמצא שם, והילד יכול, מכל מיני סיבות, אפילו נוירולוגיות, שרגישות נוירולוגית, למצוא את עצמו מתקשה להיכנס לתוך מערכת יחסים, הוא יכול להימצא ליד קבוצת השווים, ולמצוא את עצמו מקושר אליהם, במקום להיות מקושר להורים שלו. הוא יכול לקשר לחפצים ולא להורים. כלומר, לפעמים זה קורה באופן טבעי ואינטואיטיבי, ולפעמים זה יכול להשתבש, כי ההיקשרות היא לפעמים מאוד מאוד מבלבלת, ובשביל זה אנחנו רוצים לדאוג לזה שהילד יקשר אלינו. דרך העוררות של ההיקשרות, כשאנחנו אוספים אותו לעתים קרובות, מה שלומך ומה העניינים וחיבוקים ונשיקות וליטופים וקשר עין, שאלה דברים שהם מאוד מאוד אינטואיטיביים, לא צריך לעשות, זה לא משהו שצריך לעשות בצורה מאוד מאוד ככה נוקבת, ומה ההוראות ומה הנחת ואיך אני עושה, פשוט לשים לב, כמה קל לנו ללכת לאיבוד בתוך המשימות שלנו, בתוך המסכים שלנו, כן, אני זוכרת את עצמי אפילו עסוקה בלשטוף כלים, ולשים לב שעניתי לילדים שלי בכלל, בלי להסב את המבט אליהם. בטח ובטח, כשאנחנו עסוקים בריבוי משימות ובתוך המסכים, שזה בכלל תופס את תשומת לב שלנו, אנחנו צריכים לאסוף את העיניים שלהם, צריכים לאסוף את תשומת לב שלהם, צריכים לאסוף את הקשב שלהם אלינו, לא רק שאנחנו צריכים את תשומת לב שלהם כדי לתת להם הוראות, אלא סתם ככה כחלק מהיום יום, זה צריך להיות חלק מההוואי היומיומי שלנו, שאנחנו עוצרים רק כדי להיות ביחד לפעמים, רק לרגע, לעבור ליד ילד במסדרון ולחייך אליו וליצור רגש וקשר עין, ולתת איזשהו ליטוף או חיבוק, סתם כן אנחנו אוהבים אותו, בלי סיבה, זה האיסוף הטבעי והאינטואיטיבי שמעורר תחושה של קרבה ומערכת יחסים. אנחנו רוצים לשים לב שמערכת היחסים שלנו היא מערכת יחסים שבו אנחנו האלפא, שבעצם אנחנו אומרים בוא, אתה יכול להישען עליי, בוא, אני אעזור לך. יש היום חשש, בגלל כל מיני הנחיות, שאם נעשה לילדים דברים הם לא יהיו עצמאיים, שאם אנחנו נעזור להם יותר למידה, הם לא ידעו לעמוד על הרגליים שלהם בזכות עצמם. אסור לעשות עבור ילד מה שהוא יודע לעשות עבור עצמו, כי זה מצמצם את היכולת שלו להיות עצמאי. בפועל זה לא נכון. אם אנחנו נזין צמיחה, תהיה התאבות של עצמיות, וכשיש התאבות של עצמיות, יש חיפוש טבעי להיות עצמאי. המקום שבו אני המבוגר עוזרת לילד שלי, אני רוצה להקל עליו, אני רוצה להעביר לו מסר של אתה יכול לסמוך עליי, זה לא אומר שאני צריכה לעשות עבורו הכל, זה לא אומר שאני צריכה לרדוף אחריו, כדי תמיד שהוא יהיה מרוצה, ההפך, זה עלול להיות מזיק. אבל המקום הטבעי שבו אני רוצה להעביר לו מסר באופן כללי של, יכול לסמוך עליי, אני פה בשביל לעזור לך. אם יש קושי, אני אעזור לך עם הקושי הזה, אם יש לך בעיה, אני פה בשביל לעזור לך לפתור את הבעיה. זה מסר שהוא מטפח מערכת יחסים. אפילו תחשבו עלינו כמבוגרים, האנשים שקרובים אלינו, הם אנשים שאנחנו יכולים לסמוך עליהם. והם אנשים שקרובים אלינו, הם אנשים שסומכים גם עלינו, בסופו של דבר, גם בעולם של מבוגרים. זה אותו עיקרון. אנחנו רוצים להעביר איזושהי הזמנה חמה, שהם רצויים בקרבתנו, שכיף לנו שהם איתנו, שהם לא תרחה, שהם לא תרדה. כאן דווקא ההומור השחור שיש ברשת, שצוחק על ההורות, שהוא יכול להיות מאוד בריא לנו, הוא עלול להיות קצת מסוכן בשביל הילדים שלנו. אנחנו לא רוצים שהם ירגישו שאנחנו כל הזמן מקטרים עליהם, שסיוט להיות הורה, אז צריך לשים לב
יש משהו בריא בהומור שחור, אבל אנחנו חלילה לא רוצים שילדים יקבלו מסר של עם טרחה גדולה, אז ההזמנה החמה היא נורא נורא משמעותית. אנחנו רוצים שההיקשרות תהיה בטוחה, לא לתת לתקלות שלהם, לא לתת להפרעות שלהם, לא לתת לבעיות התנהגות שלהם, לא לתת לפשטות שלהם להרוס את הקשר, להעביר להם מסר שגם כשאנחנו צריכים לקרוא אותם לסדר, ולפעמים אנחנו צריכים לקרוא אותם לסדר, לפעמים אנחנו צריכים למשמע אותם, זה חלק מהתפקיד ההורי שלנו, עדיין להעביר מסר של המערכת יחסים שלנו לא השתנתה, אתה עדיין אהוב, אתה עדיין רצוי, אני עדיין אדאג לך. המקום שבו אנחנו רוצים לא לפחד לעורר תלות, אנחנו רוצים ילדים שהם תלותיים בנו בזה שאנחנו מטפלים בהם, למלא את הצרכים ההיקשרותיים שלהם באופן מלא, הם צריכים לדעת שהם יכולים לסמוך עלינו, שאנחנו תמיד נהיה שם עבורם, ולשמור על הקשר של ילדים אלינו, קודם כל, לפני אנשים אחרים. אנחנו רוצים לעזור להם ליצור חיבור עם האנשים הנכונים, אנחנו רוצים לשדך אותם למבוגרים האחרים שצריכים לטפל בהם, לעזור להם לפתח קשר טוב לגננת, למטפלת, לבייביסיטר, למשפחה שאנחנו מאמצים כמשפחה, החברים הקרובים שלנו שהם הורים חלופיים עבורנו כשאנחנו עסוקים, למורים שלהם, וכל שאר המבוגרים שאמורים להיות הצוות התומך שלנו כהורים, רוצים לוודא שהילד מפתח גם עליהם מערכת יחסים בריאה ותומכת, ולפעמים כהורים אנחנו צריכים לעבוד בזה, ולפעמים לשים לב לזה שיש היקשרויות מתחרות, כשבראש ובראשונה בעולם המודרני, קבוצת השווים, החברים עלולים להיות היקשרות מתחרה, מסכים היום הם היקשרות מתחרה, אנחנו רוצים לשים לב, כדי לוודא שאנחנו מצליחים לשמור על המקום שלנו קודם כל, כדי שנוכל להמשיך להזין מבחינה רגשית את הילדים שלנו. ובתוך כל זה, לזכור שזה לוקח זמן. היום בעולם המודרני יש יותר ויותר ציפייה לראות תוצאות באופן מיידי. הילד עדיין לא מתנהג כמו שצריך. בסדר, נכון? הוא עדיין לא שם. אפשר להיבהל, אפשר גם להגיד, רגע, אבל הוא בדרך. ובואו נתמקד בשורשים. כשראיתי את התמונה הזו, זה כל כך תפס אותי בהקשר הזה של, אנחנו מצפים לראות פירות שלמים ובשלים על שתילים. לוקח הרבה שנים לגדול. ואנחנו צריכים להזין ולטפח את השורשים, כדי לטפח עצים בריאים, כדי שהפירות שנראה בסופו של דבר, יהיו פירות אמיתיים ומלאים ובשפע. ואם אנחנו ניגע בשורש, ואם אנחנו נטפח בשורש, דרך ההיקשרות, ודרך המודעות לחשיבות של עולם רגשי, ודרך זה לוודא שיש מספיק מנוחה רגשית, מספיק איים שמנוחה רגשית, יש מספיק מרחב משחקי, ושוב, לזכור את התמונה הגדולה, את כל הפרטים הקטנים, אז אנחנו נוכל לוודא שהילד ממשיך לגדול, ושתהליך הצמיחה ממשיך להתרחש, ובמובן הזה, מה שיפה בתוך הסיפור הזה, זה שזה דו סטרי, אפשר להתחיל מההיקשרות, אבל גם אפשר להתחיל ממשחק, ויש לנו קשיים בתוך מערכת היחסים, ויש לנו קשיים בתוך העולם הרגשי, או יש קושי להוביל למנוחה, כן? ולא חסרות סיבות היום, המציאות שלנו באמת היא לפעמים מורכבת, לפעמים מאוד מאוד קשה לילדים, כן? העולם שלנו הוא רחוק מלהיות עולם אוטופי, עדיין יש לנו הרבה מה לעשות, ואם אנחנו נכנסים דרך המרחב של משחקיות, הכל בסדר, אפשר להתחיל מלמעלה, אפשר להתחיל מלמטה, אפשר להתחיל מהאמצע, זה שבילים שלנו, דרך משחקיות אנחנו יכולים לחזור ולעורר את כל החלקים שאנחנו יודעים שהילד צריך, בשביל להמשיך לגדול, אז אם אנחנו רוצים לחפש סימנים, אלה יהיו הסימנים, שיש לנו קצת מזה וקצת מזה וקצת מזה וקצת מזה, אנחנו נדע שאנחנו מתקדמים בכיוון הנכון, וזה הרחם שלנו, שדרך זה אנחנו בעצם המענה לילדים שלנו. דרך זה אנחנו הופכים להיות המענה בשביל הילדים שלנו, ובעצם דרך זה אנחנו רותמים את כל הכוח שהטבע נתן לנו, בשביל לעזור לילדים שלנו, להמשיך ולהבשיל, עם כל מה שקורה מסביב, ועם כל הקשיים שיש מסביב. ואני רוצה לסיים את החלק הזה, לפני שאני אסגור את המצגת, ונפתח רגע מצלמות, אם תרצו לשאול שאלות, או
ככה להעיר על הדברים. לגבי השחיקה בתקופות חירום מתמשכות שאנחנו נתונים בהם, יש כאלה שאומרים, טוב, מאז הקורונה, יכול להיות, אבל בטח סוגרים עוד רגע שנה שלישית של שנת לימודים, ועוד רגע 3 שנות מלחמה, שאנחנו נותנים בהם, ואנחנו לא יודעים מה יהיה בהמשך, אנחנו נמצאים עדיין בתקופה של איזשהו חוסר אונים לגבי הבאות, ואני רוצה לחזור חזרה לדיבור על הרגש, כי זה נורא נורא משמעותי, וזה איזושהי תוספת שאני חושבת שהיא חשובה לנו לזכור. כשאנחנו מדברים על עוררות רגשית, אנחנו מדברים על חוויה רגשית לא מודעת, וכולנו מושפעים מהעוררות הרגשית כשיש לנו מציאות מורכבת מסביב. העוררות הרגשית מעוררת אותנו מאוד בפנים, ומעוררת תפקוד פונקציונלי, זה מאפשר לנו לתפקד בתוך עולם סוער ומאתגר. מה שזה עושה, כן, בצד השני, יש חוויה רגשית מודעת או ביטוי רגשי, שהוא הולך ומצטמצם. כן, אם אני מסתכלת על הדמויות האלו, שמנסות לדמות איזה שהם נוירונים במוח, המוח שלנו פועל דרך תגובה סימפתטית, שזה תגובת דחק, שעוזרת לנו לחוות פחות רגש, כן? אנחנו מנתקים את הרגש, אנחנו מתפקדים. וזה מאפשר לנו להיות באיזשהו תפקוד מאוד מאוד יעיל, בתוך עולם שהוא סוער. ואם תחשבו על עצמכם ב3 שנים האחרונות, או בסיטואציות כלשהם שהיו מאוד מאוד מעוררות, מאוד מאוד מבהילות, אתם תוכלו למצוא את עצמכם כאן. מה שמעוכב זה העיבוד הרגשי, שזה תגובה של המערכת העצבים הפרסימפטית. זה מערכת העצבים שמנוחה. וככל שיש לנו צורך ביותר תפקוד, אנחנו מקבלים פחות ופחות עיבוד רגשי, זה מושהה, שמים על זה, המוח שם על זה פאוז כדי לתפקד. ההישרדות תמיד תהיה קודמת לצמיחה. אבל יש לנו נטייה בתוך אותה מערכת של הומאוסטזיס, של לחפש את האיזון, ובזמן המתאים, המוח בעצמו יחפש איזשהו מרחב שבו הוא יכול להתחיל לקבל את הרגשות שלו בחזרה. וכשזה קורה, אנחנו מקבלים יותר עיבוד רגשי, אבל אנחנו מקבלים פחות תפקוד. וזה הרגרסיה שאנחנו חווים כשאנחנו מתחילים לקבל את הרגשות שלנו בחזרה. התפקוד המאוד יעיל נהיה פחות טוב. אמהות שמתפקדות מעולה כשהבעל יוצא למילואים, לשבועות שלמים ברצף, ואני שומעת את זה בכל כך הרבה מקומות, ילדים במיטה ב7 בערב, הבית מתוקתק, הבעל חוזר, ואז פתאום הכל מתפרק. יש בלגן, והבית הפוך, והכביסה לא בזמן, והבלגן חוגג. זה בדיוק זה. אנחנו אמורים לקבל את הרגשות שלנו בחזרה, כדי שנעבור תהליך של עיבוד רגשי, אבל המחיר שאנחנו משלמים הוא על המחיר של תפקוד. זה מחיר קטן לשלם עליו בשביל לקבל עיבוד רגשי. כשהמערכת רגשית היא בריאה, אנחנו נעים באופן טבעי בין שני הצדדים האלה. עוברים איזושהי חוויה של ניתוק רגשי, כדי לייעל את התפקוד שלנו, ובזמן הנכון אנחנו מקבלים חזרה את הרגשות שלנו. אנחנו צריכים לקבל חזרה איזושהי חוויה רגשית מודעת, כדי לעבור עיבוד רגשי, וזה כולל בכי, וזה כולל טנטרומים, וזה כולל בעלה, זה כולל פחדים, זה איזושהי הצבה רגשית, אם תדמיינו איזשהו פאוז, איזשהו אצבע בסכר של עולם הרגש, מוציאים את האצבע ומקבלים איזשהו שיטפון של רגשות, שעוזר לנו לקבל חזרה את העולם הרגשי שלנו, כדי לקבל התאוששות. ודרך זה אנחנו מעכלים את כל החוויות שלנו, מאבדים אותם והופכים אותם לחלק ממי שאנחנו. וזה התהליך הבריא שבסופו של דבר אנחנו רוצים לראות. התנועה רגשית בריאה היא גמישות בתוך הדבר הזה. עכשיו, הסיבה שאנחנו צריכים את הניתוק הרגשי, זה כדי לתפקד, זה לא טעות. אנחנו צריכים לקבל איזושהי הפוגה מהעולם הרגשי, כדי שנוכל לתפקד, וכהורים אנחנו זקוקים לתגובת דחק, כדי לעשות את המשימות שלנו כמו שצריך. אנחנו יכולים לשרוד מצוקה, אנחנו יכולים לתפקד במצוקה, כל המשאבים שלנו פנויים כדי להתמיד במה שאנחנו צריכים לעשות. זה מאפשר לנו לעשות את כל מה שאנחנו צריכים כבני אדם וכהורים. הסיכון של השחיקה הוא להישאר תקוע בתוך המצב הזה. זה נכון עבור הילדים שלנו,
וזה נכון גם עבורנו, ואם אנחנו נדבר רגע למקום שלנו כהורים, וזה נכון גם אם אתם פה כמורים, כגננות, כמטפלים, כיועצים, לא משנה מה, כולנו חווים ניתוקים רגשיים, כדי להגן על הלב שלנו, כדי שנוכל לעשות את התפקידים שלנו ביעילות. לא סתם כשהולכים למקום של עזרה ראשונה, לובשים עלינו איזושהי חליפה. זה איזשהו כלל כזה של עזרה ראשונה, גם אם זה עזרה ראשונה נפשית, אמורים לשים לעצמנו משהו, גם אם זה מופשט שמדמה את התפקיד שלנו, כי זה נותן לנו הגנה. אבל אם אנחנו נתקעים במקום הזה, אנחנו מקבלים תגובת דחק שהיא נתקעת. יותר רגש, כלומר יותר עוררות רגשית, ופחות הרגשה, כי הרגשה מפריעה לנו לתפקד. וכשאנחנו מקבלים תגובת דחק, בעצם אנחנו מקבלים עיכוב של התחושות שלנו, שיפריעו לנו להתמודד, ולכן אנחנו לא מרגישים אותם. המוח שלנו אומר, אל תרגישו את החלקים האלה, הכל טוב. אבל בשביל הבריאות הרגשית, אנחנו צריכים לקבל חזרה את כל מה שהיה מעוכב. אז אם התפקוד שלנו, אם הגרף הזה מדמה את התפקוד שלנו הוא מעולה. הוא מגיע למקסימום כשהתחושות שלנו, כשהרגשות שלנו מעוכבים במקסימום. אבל אז אנחנו צריכים לקבל אותם בחזרה, וכשמקבלים אותם בחזרה, התפקוד שלנו ממקום מאוד מאוד גבוה, יורד למינימום. ושם אנחנו נוטים מאוד מאוד לחשוש. קודם כל, ההצפה הרגשית הזו היא מבהילה, אנחנו יכולים ליפול, להתרסק, להתפרק. ההתפרקות הזו היא יכולה להיות מפחידה כשהיא קורית לנו, ההתפרקות הזו יכולה להיות מפחידה כשהיא קורית לילדים שלנו, בטח ובטח במחיר של תפקוד, אבל האמת היא שההתפרקות הזו היא חיונית בשביל לקבל חזרה תפקוד אופטימלי וחשיפה של הפוטנציאל האנושי שלנו. ולכן זו תגובת ההסתגלות. תגובת ההסתגלות היא לא כשהכל תקין והכל בריא. זה לא הקו אמצע הזה שאנחנו רוצים לראות שיש ביסות רגשי, איזשהו חוסן שמשמר תפקוד כזה, הכל יציב ובטוח. זה לא חוסן אמיתי. חוסן אמיתי זה היכולת לנוע בין שני הקצוות האלה של לתפקד ולהתפרק, וחוסן אמיתי מגיע מתגובת הסתגלות שהיא דווקא מגיעה מההתפרקות. אז כשאנחנו רואים את הילדים שלנו בהתפרקות, אנחנו אלה שיכולים לתת להם מענה, ואנחנו יכולים לתת להם מרחב בטוח כדי להתפרק בו, לתת להם את הרחם הרגשי שהם זקוקים לו כדי להתפרק בו, כדי שהם יוכלו לקבל חזרה את הרגשות שלהם, ולהסתגל למציאות שהיא לפעמים מאוד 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 מורכבת. יש לנו יכולת אנושית מופלאה להסתגל לכל כך הרבה דברים, הרבה מעבר למה שאנחנו יכולים להאמין. ואני חושבת שהמחקרים שעושים אותם היום, מראים את זה, מראים את היכולת של להסתגל, את היכולת להתאושש, גם במצבים שנראים לנו בלתי אפשריים, וזה לא סותר את העובדה שעדיין יש לא מעט מצוקות מסביב, אבל הפוטנציאל להתאוששות קיים, והמערכת שמסביבנו היא מאפשרת את ההתאוששות הזו, קודם כל לילדים שלנו, אנחנו רוצים לעורר את המקום הזה, אנחנו רוצים לעורר את היכולת להתאושש דרך היכולת שלהם, לחוות את הרגשות שלהם, דרך ההיקשרויות שלהם, דרך מנוחה רגשית ומשחק, ורק עוד משפט אחד עלינו, בשביל בריאות ורווחה רגשית, אנחנו יכולים גם ליצור את אלה עבורנו. וכשאני מסתכלת מסביב במדינת ישראל, על המעטפת הכוללת, אני חושבת שהרווחנו משהו שהוא די נדיר. כי אני כן מרגישה שהתרבות הכוללת שמסביב מספקת במידה מסוימת גם איזשהו רחם מסוים, שהוא גם אמור לאפשר לנו את הדברים האלה, כשאני מסתכלת על ההומור השחור, על הסטנדאפיסטים, כשאני מסתכלת על המוזיקה, כשאני מסתכלת על תחום האמנויות, זה מאפשר מרחב משחקי שמאפשר לנו לשחק עם הרגשות שנתקעים לנו בגרון, שקשה לנו להתמודד איתם. מי שזכה במעטפת של קהילה, או משהו תרבותי מסביב, זה מאפשר גם את המרחבים האלה, משפחה מורחבת, חברים קרובים שמאפשרים לחוות ביחד, החוויה המשותפת, גם אם היא קשה, התחושה של שייכות וחוויה משותפת, מייצרת מידה מסוימת של היקשרות, שמאפשרת לנו את אלה. אז אנחנו רוצים כמובן לייחל למציאות שקטה ושלווה, שהמציאות האמיתית שלנו תספק לנו את כל אלה.
ובינתיים אנחנו יכולים לחפש לנו כמבוגרים, כהורים את המרחבים האלה, כדי שאנחנו נוכל לשמור על הרווחה הרגשית שלנו, ולספק לילדים שלנו את הרחם הפסיכולוגי שהם צריכים, דרך החלקים האלה, כדי שהם יוכלו להמשיך לחוות בריאות ורווחה רגשית, וכדי שהם יוכלו להמשיך לגדול גם בתקופות סוערות. אני עוצרת כאן את המצגת, ואתם מוזמנים לשאול שאלות, להגיב, להעיר, אם יש לכם משהו שתרצו להוסיף או לשאול. אני רוצה להגיד תודה רבה. וואו, אני מכירה אני פעם ראשונה פה איתכם. אני מכירה את הגישה ההיקשרותית, מאוד אוהבת אותה. אני מגיעה מהאנתרופוסופיה. אז הדברים אני מוצאת המון גשרים וחיבורים מאוד מאוד יפים. מייצרת אותם כמדריכה חינוכית. וואו, הסוף של הדברים שלך הוא התחלה של הכל גם עבור הילדים. זאת אומרת, אם אנחנו נדע על ההומאוסטזיס הזה, על הדברים האלה שעוברים עלינו, שזה בסדר, ולהביא לשם חמלה ולהביא לשם את המודעות הזאת. כי אנחנו נכון, כמבוגרים כן מסוגלים להביא מודעות. מה שהילדים הקטנטנים עוד קשה להם להיות במצב המודע, אנחנו שמה בשבילם עוגן. ואם אנחנו גם נייצר מסביבנו את הסביבה ההיקשרותית הזאת, את השבטיות הזאת, כל מה שדיברת על המשחקיות, ונייצר את המשחקיות והתנועה והמנוחה, והילדים יראו אותנו, איך אנחנו מתאוששים ואיך אנחנו חווים את זה, אנחנו בעצמנו נהיה באיזשהו מודל בריא עבורם, שהנה אנחנו ההורים, אנחנו כאלה גם אנחנו כאלה, אבל הנה אנחנו קמים ואנחנו עוברים את זה ואנחנו מייצרים מסביבנו, זה פנטסטי בעיניי. כן, כן, ו- ואפשר לדבר אין סוף על הנושא הזה, כן, ותודה רבה. בשמחה. אני חושבת שהדבר הכי משמעותי בעיניי, שאני, אני כל הזמן חוזרת לזה ביום יום, גם בחיים הפרטיים וגם בעבודה המקצועית, זה הלא להיבהל. כי יש לנו נטייה להיבהל מהבלגן, ולגדול זה בלגן, ולהיות ילד זה בלגן, ועולם הרגש שלנו הוא מבולגן והוא סוער. ואם אנחנו יודעים לזהות את המרכיבים המשמעותיים בתוך הבלגן, אז אנחנו לא צריכים להיבהל, ואם אנחנו לא נבהלים, אז הילדים מקבלים את האיתות מאיתנו, שגם לא צריך להיבהל, ואז הם יכולים להמשיך לגדול בתוך המנוחה שאנחנו מייצרים להם. אז וגם להיבהל, אפשר גם רגע להיבהל. נכון, אבל אני עושה, כאילו, זה בסדר, זה נכון, איפשהו מעורר גם אותם, רגע משהו כבר קרה, אבל רגע, אני מסתכל על אימא, היא נבהלה, אבל הנה, היא נושמת, היא שותה כוס מים, היא חוזרת לעצמה. ולפעמים כל ההומאוסטזיס הזה זה עניין של שניות, זה לא חייב להיות תהליך מאוד מאוד ממושך. נכון, נכון, ממש. נהדר, נהדר, וואו, Mm, תודה רבה. בשמחה. טוב, אז אם אין עוד שאלות, אנחנו נסיים כאן. אז לילה טוב לכולם.